שלום לכל חברי שרת הדיסקורד שלנו. זה סרטון ככה מיוחד שאני עושה בשבילכם ולמענכם. אני עושה ניסיון לראות האם התיאוריה שלי צודקת שג'וליה הרפתקה בפריז עובד על ווינדוס 10 עם 64 ביט. אז אני מכניס עכשיו את הדיסק ואנחנו נחכה, המחשב מתחיל לטעון את המשחק, ואם כן פשוט צריך למצוא דרך להפיץ את הדיסק בלי להשתמש בווירטואל בוקס, כי המחשב לא מפעיל את המשחק בלי דיסק מקורי כביכול. אוקיי, הכנסנו אותו. אני לא זוכר אם התקנתי אותו, בואו נראה. אני חושב שהתקנתי אותו, שזה היה במחשב הישן. כן, זה מותקן. אוקיי, אנחנו נסים להפעיל. זה עובד, חבר'ה. אז בואו נראה, אני אדבר פה עם החבר'ה שאני אני לא יודע אם זה שמור לתורמים או לא, אבל לפחות זה עובד על ווינדוס 10 64 ביט, המחשב מאוד מאוד מתקדם דרך אגב. אז אוקיי, זה מגניב ומטריף. בואו נראה אם זה עובד באמת עד הסוף, זה לא עושה כל מיני שגיאות. כמובן למחשבים ניידים היום שאין להם כוננים דיסקים, אז היום זה כבר לא ריאלי, אבל כשאני קונה מחשב אני תמיד משתדל לקנות כונן דיסקים, גם שיהיה בו כונן דיסקים, אם לא אני קונה אחד חיצוני. אוקיי, זה עובד טוב. אז בואו נראה אם אנחנו יכולים איך לקדם את זה, ואולי המתכנתים שבינינו ילמדו אותנו איך להפוך את זה גם לג'וליה לידי הפרחים, בכלל לכל המשחקים של קומפדיה. היא חזרה לשנות ה-60 והפגישה בין ההורים שלה. הפעם ג'וליה נוחתת בפריז, שם מחכה לה הרפתקה חדשה.